היפרדות רשתית הינה תופעה תוכנית הנגרמת ברוב המקרים על ידי קרע. חלל העין מכיל ג'ל המחובר בחוזקה אל הרשתית ומכונה זגוגית. עם הגיל, הזגוגית עוברת תהליך טבעי של התנזלות, הגורם להתכווצות הג'ל והתנתקותו מהרשתית. תהליך זה מתרחש מוקדם יותר באנשים קצרי ראייה, לאחר ניתוחים תוכנים או חבלה לעין. בית התהליך נוצרת משיכה של הרשתית העלולה לגרום לקרע. הקרע של עצמו אינו פוגע בראייה, אך אם אינו מאובחן ומטופל בלייזר, הוא עלול להביא להיפרדות רשתית. היפרדות הזגוגית מלווה בדרך כלל בתופעות של החירויות צפות בשדה הראייה, לעתים גם הבזקי אור. ואם קיימת משיכה של כלי דם, ייתכן דימום תוך זגוגיתי שיגרום לירידה בראייה. לעתים תהליך זה אף מתרחש ללא כל תסמינים. ואם נוצרת היפרדות של הרשתית, ניתן לזהות צל קבוע בשדה הראייה ובהמשך לחוות איבוד ראייה מרכזי. בכל מקרה של הופעת זבובים או ברקים, יש צורך להיבדק במהרה. במידה ואכן מתגלים קרעים ברשתית, יש צורך לבצע הגבלת הקרע בעזרת לייזר, שימנע את התקדמות התהליך. במידה וכבר הופיעה היפרדות רשתית, יש צורך להחזרת הרשתית למקומה. קיימות שלוש שיטות עיקריות לכך. הזרקת גז לתוך חלל העין, תפירת חגורה אשר מקרבת את דופן העין לקרע או סגירתו, או ניתוח אשר בו מוצאים את כל הזגוגית ומשטיחים את הרשתית בעזרת נוזל כבד. סך הכל שיעור ההצלחה בניתוחים אלה עולה על 90% עם שיפור חד בראייה בעקבות הניתוח.